שלום וברכה, מסכת בבא מציע דף י"ט, אנחנו מתחילים בשורה השביעית מלמעלה. אומרת הגמרא גופה, בוא נדון בגופה ברייתא שהבאנו בעמוד הקודם. אדם שמצא גט אישה בשוק, בזמן שהבעל מודה שהוא אכן גירש אותה והגט ניתן לה, יחזיר את הגט לאישה. אבל במידה ואין הבעל מודה שהוא גירש אותה, אז הדין שלא יחזיר את הגט לא לזה ולא לזה, דהיינו לא לאישה ולא לבעל. עד לכאן ציטוטה ברייתא ומקשה הגמרא. זאת אומרת שבזמן שהבעל מודה שהוא אכן גירש את האישה בגט הזה, מיה אז אמנם יחזיר את הגט לאישה? מדוע? וליחוש, הרי יש לחשוש שמא כתב הבעל את הגט ליתן לאישה בניסן ולא נתן לה אותו בפועל עד תשרי. ואומר רש"י שכל זמן שהוא לא נתן לה את הגט בפועל, הוא יכול היה לאכול ולמכור את פירות נכסי המילוג שלה, שהרי תקנו חכמים שהבעל יכול לאכול את פירות נכסי המילוג של אשתו שנפלו לה לירושה. וניצל הבעל את זכותו זאת, ואזל והלך הבעל, עזבין, ומחר, פיירי את פירות נכסי המילוג של אשתו, מהתקופה של מניסן ועד תשרי, ולאחר שהאישה מקבלת ממנו את הגט בתשרי, ומפקה לגיטה היא תוציא את הגט, וכתב אותו בניסן, ועטיה למטרף לקוחות שלא כדין, והיא תבוא באמצעות הגט הזה, לטרוף ולהוציא שלא כדין, את פירות נכסי המילוג שקנו הלקוחות, על, על בסיס התאריך שכתוב בגט, ומסייג את הגמרא את הקושייה. הניחא למאן דאמר, דין הברייתא נוח ואינו קשה לפי מי שסובר שכיוון שנתן הבעל עיניו לגרשה את אשתו, אז שוב אין לבעל פירות, אז אם כך שפיר נכון הדין שכתוב בברייתא שיכולה האשה לטרוף מצד הדין את כל מה שמכר הבעל משעת כתיבת הגט. אלא למאן דאמר, לפי מי שסובר שיש לבעל פירות מנכסי המילוג של אשתו עד שעת נתינה של הגט בפועל, לפי הדעה הזו קשה, מה היא כיצד יש להסביר את דין הברייתא? מדוע לא חוששים שהאישה תטרוף מהלקוחות את הפירות שמכר להם הבעל שלא כדין? ולהלן סיכום המקרה. הבעל כתב את הגט בחודש ניסן, אבל נתן אותו בפועל לאישה רק בחודש תשרי. ובין החודשים ניסן לתשרי, מכר הבעל את פירות נכסי המילוג של אשתו ללקוח. אז לפי מי שסובר שמרגע כתיבת הגט, אין הבעל יכול למכור את נכסי המילוג של אשתו, אין חשש להחזיר את הגט לאישה. כי מצד הדין, היא תגבה את מה שקנה הלקוח, והוא ידרוש את כספו חזרה מהבעל. אבל לפי מי שסובר שרק מרגע נתינת הגט בפועל אסור לבעל לבכור את פירות נכסי המילוג של האישה, מדוע כאשר הבעל מודה שהוא אכן גירש את האישה, מחזירים לאישה את הגט? הרי קיים החשש שהיא תגבה את פירות נכסי המילוג שנמכרו כבר מזמן כתיבת הגט. מתרץ את הגמרא שאין חשש כזה, מפני שכי עתיה למיטרף, כאשר תבוא האישה לטרוף מהלקוחות שקנו מהבעל את נכסי פירות המילוג, אמרינן לה, גברתי הנכבדה, ראייה, אי ראיה אי מה תגית לידך? תביא לנו הוכחה מתי קיבלת את הגט בפועל מיד בעלך. שואלת על כך הגמרא, ומה ישנה במה זה שונה משטרי חוב, דתנן, שאמרה המשנה בדף י"ב, אדם שמצא שטרי חוב, אם יש בהם אחריות נכסים, לא יחזיר אותם. והוקים נא, והעמדנו שם את המשנה, שמדובר כשחייב מודה. ובכל זאת הדין שלא יחזיר, הוא משום החשש, שמא כתב הלווה ללוות בניסן, ולא לווה בפועל עד תשרי. ואם נחזיר את השטר חוב למלווה, קיים החשש, וכתריף המלווה ללקוחות שלא כדין. אבל לכאורה, הטמנמי, גם שם ניתן לתת את אותו פתרון שאמרנו לגבי הגט. להדר, נחזיר את שטר החוב למלווה. וכי עתי וכאשר הוא יבוא בפועל לטרוף שדה מיד הלקוחות, נמלא נאמר לו, הייתה ראייה, אי, אי מתה מת, מת, שטר חוב לידך? תביא ראיה מתי בפועל הגיע שטר החוב מיד הלווה לידך? וזה התאריך ממנו אתה יכול לטרוף לקוחות, ולא נסמוך על התאריך שכתוב בשטר. אמרי אמרו על כך את התשובה הבאה. שחכמים ירדו לעומק דעתו של האדם. האכה כאן לגבי גט אישה. אמרו חכמים שכאשר הבעל מודה שהוא כתב לה את הגט, ניתן להחזיר לה את הגט, מפני שאם תבוא האישה לטרוף מלקוחות, את היא לוקח ותבע, יבוא הלוקח ויעלה על דעתו לטבוע אותה, שתביא לו ראייה ממתי יגיע הגט לידה. מפני שאמר הלוקח לעצמו, היידה הדרו אני הלה רבנן לגיטה, הסיבה שאמרו חכמים שאפשר להחזיר לאישה את הגט, זה משום דלות תאגין וטייטי, שהרי היא צריכה את הגט כדי שהיא תוכל להינשא והיא לא תשב עגונה. וזה לא משום שהם בדקו שהיא אכן קיבלה את הגט בתאריך שכתוב. אז השתא דקאתיה למיטרה, עכשיו שהיא באה לטרוף ממני את פירות מכסה המילוג שקניתי מבעלה, לפני כן, טייזיל וטטל ראייה, שתלך ותביא ראייה, אימת מה תגית לידה? מתי יגיע הגט לידה בפועל? מה שאין כן הכה כאן לגבי שטר חוב במשנה בדף י"ב, שלא מחזירים אותו למרות שהחייב מודה שהוא כתב אותו, זה מפני שאם נחזיר את שטר החוב לבעליו, לא עתי לא יבוא הלוקח ויעלה על דעתו וטבע מהמלווה, שיביא ראייה מתי הגיע השטר לידיו, ולא להסתמך על התאריך הכתוב בשטר, שהרי יאמר הלוקח לעצמו. מדעדור אני עלי רבנן לשטר חוב, מזה שחכמים פסקו להחזיר את השטר חוב למלווה, אז כנראה שפשיטא. שהשטר הזה תקין והוא יכול לגבות בו, כי אם לא, אז למה הלכת הדורני עלי? לאיזה צורך הם החזירו לו את השטר? פשוט שלמי יתרפו, כדי שהוא יוכל לגבות בו. ולכן מסיקה הלוקח שמע מינה, מזה שרבנן החזירו את השטר למלווה, שכנראה, קמו רבנן במילתא, בדקו חכמים את מהימנות השטר, ומקמה דידי, מת השטר על ידי. ועל פי התאריך שבשטר, משמע שמקודם שמכר לי הלווה את נכסיו, כבר הגיע שטר ההלוואה מיד הלווה למלווה, וזכותו לטרוף ממני את השדה. ולכן אמרה המשנה, שמי שמצא שטרי חוב עם אחריות נכסים, לא יחזיר אותם אפילו כשהחייב מודה. ציטוט מהמשנה, שחרורי עבדים וכולי. מביאה הגמרתנו רבנן של רבותינו בברייתא. אם אדם מצא שטר שחרור של עבד כנעני בשור, בזמן שהרעב, דהיינו, אדונו של העבד מודה שהוא אכן שחרר את העבד, יחזיר את שטר השחרור לעבד. אבל אם אין הרב מודה שהוא שחרר את העבד, אז לא יחזיר את שטר השחרור לא לזה ולא לזה. עד לכאן לשון הברייתא, ושואלת הגמרא, משמע מהברייתא, מה שבזמן שהרב מודה, מיה אמנם יחזיר את שטר השחרור לעבד? אבל, ועמי, מדוע? הרי ניחו שקיים החשש, שמא כתב האדון את שטר השחרור כדי ליתן לו בניסן, ולא נתן לו בפועל את שטר השחרור עד תשרי. ובין תאריך הכתיבה לנתינה, ואזל, הלך העבדה וקנה נכסים מניסן ועד תשרי. והרי כל מה שקנה עבד קנה רבו, אז הנכסים הללו בעצם שייכים לרב. ואזיל, והלך הרב, וזבנינו, ומכר את הנכסים הללו. ולאחר שהוא ישחרר את העבד בפועל, קיים החשש, ומה פיקליי שיוציא העבד לשחרור דקתיו בניסן, וכתרף לקוחות שלא כדין. כי העבד יאמר שהוא שוחרר כבר בניסן, ולכן הנכסים הם שלו ולא של האדון. ותוכמת הגמרא את השאלה. הניחא למען דאמר. דין המשנה מסתדר לפי מי שסובר שזכות הוא לעבד שיוצא מתחת רבו לחירות. שהרי טובה היא אצלו להשתחרר לחירות מפני שזה מתירו בקהל, כי עד עכשיו הוא היה עבד כנעני ולא יכול היה להתחתן עם יהודייה, ועכשיו הוא הופך להיות יהודי כשר. וכאביי דאמר שעדיו בחתומיו זכין לי. שכבר משעה שנכתב גט השחרור, העדים שחותמים בגט מקנים בפועל את השחרור לעבד. כך שכאשר גט השחרור מגיע לידיו של העבד, הוא נעשה בין חורים למפרע כבר משעת החתימה על השטר. ועל פי זה, שפיר ניתן להסביר היטב את דין המשנה, שאין חשש להחזיר את שטר השחרור לעבד, כי הוא יטרוף את הלקוחות כדין, והם ילכו לתבוע מהאדון את הסכום ששילמו לו. אלא למען דאמר, לפי מי שסובר, שחוב הוא לעבד כנעני שיוצא מתחת יד רבו לחירות. כלומר, זה נחשב הפסד בשבילו, שהרי אם הוא היה עבד של כהן, על ידי השחרור הוא נפסל מלאכול תרומה. ואם הוא היה עבד כנעני של ישראל, אז השחרור אוסרו בשפחה כנענית, שעד עכשיו הייתה מזולזלת בעיניו ומצויה לו ופרוצה. אז מה איכא למימר? כיצד נסביר את דין המשנה, הרי לפי המאן דאמר הזה, לא שייך לומר כשיטת אביי, שעדיו בחתומיו זכין לו למפרע, שהרי זה חובה עבורו, ואין חבין לאדם שלא בפניו. אז אם כך, מדוע מחזירים לעבד את שטר השחרור? הרי לכאורה קיים החשש שהוא יטרוף לקוחות שלא כדין. נתרץ את הגמרא כפי שהיא תרצה לגבי גט אישה. דקייתי למיטרף, במידה ויבוא העבד המשוחרר לטרוף לקוחות. על סמך התאריך שמופיע בגט השחרור, דייתא ראייה, אי מתמת שטר שחרור לידך. אנחנו לא מסתמכים על התאריך שמופיע בשטר השחרור, אלא תביא ראיה מתי בפועל הגיע גט השחרור לידך. ציטוט מהמשנה, תקי מתנה וכולי, מביאה גמרת הנורבנן, שנורבותינו בברייתא. איזוהי די תקי, עונה הברייתא, שזה בעצם נוטריקון של המילים, דא תהא למי קם ולהיות. מסביר רש"י, שטר זה יהיה לקום ולהיות בכל הכתוב בו. דברי שכיב מרע, דהיינו אדם גוסס, הם ככתובים וכמסורים דמו. וחכמים תיקנו כך, כדי לא לגרום הרעה במצבו של אדם גוסס, במידה והוא לא יכול היה לתת את נכסיו כרצונו. כך שאם בסופו של דבר מת הגוסס, אז נכסיו לפלוני. והמתנה עליה דובר בברייתא, שהיא מתנת בריא, ולא גוסס, הכוונה, כל שכתוב בו מהיום ולאחר מיתה, שאז גוף הקרקע קנוי למקבל המתנה מהיום, אבל אין לו עוד רשות למכור אותה, או לתנה, או להורישה. וגם את פירותיה הוא אינו אוכל כל ימי חייו של נותן המתנה, אלא רק לאחר מיטתו. עד לכאן ציטוטה ברייתא, ושואלת הגמרא, עלמא, אז תאמר שרק היא כתיבה בשטר המתנה מהיום ולאחר מיטה, הוא דקני? רק במקרה כזה מקבל המתנה קונה אותה, והיא לא כתוב את הנוסח הזה, הוא לא קני? והרי בדיוק להפך. כל שכן שאם הוא נתן למקבל המתנה גם את הגוף וגם את הפירות של הקרקע מעכשיו, ודאי שהוא קונה אותם. עונה על כך, אמר אבאי, החיכה אמר, כך כוונת הברייתא, איזוהי מתנת בריא שהיא כמתנת שכיב מרה. דלא קני אותה מקבל המתנה, אלא לאחר מיתה, כל מתנה כזו שכתוב בה את הנוסח הבא, מהיום ולאחר מיתה. בדיוק כפי שסתם מתנת שכיב מרע לא נקנית למקבל המתנה, אלא רק לאחר המיתה של הנותן, שהרי רק מחמת שהוא עומד למות, הוא מצווה לתת את המתנה. וחוזרת עכשיו הגמרא לדון בדברי המשנה ושואלת, תא מה שאמרה המשנה, שלא יחזיר המוצא את הדייטקי ואת שטרי המתנה, מפני החשש שאני אומר, כתובים היו ונמלח עליהם שלא לתנן. או במילים אחרות, מפני דלא אמר כותב השטר עכשיו, תנו את השטר למי שכתבתי אותו עבורו. זאת אומרת, האם אמר כותב השטר, תנו את השטר למי שכתבתי אותו עבורו, נותנים אותו. ורמינו, אבל יש על כך סתירה ממקור תנאי, שיש ברייתא שאומרת, אם אדם מצא די תקאות, או שהוא מצא אפותקיות, מסביר רש"י, שזה שטר שכתב בעל השדה, שהוא מייעד את השדה עבור גבייה של מיל ועל פה, שהייתה לו עליו לפני כן, או שהוא מצא ומתנו, דהיינו שטרי מתנה, אז אף על פי ששניהם מודים, גם נותן השדה וגם מקבל השדה, שהשטר אכן אמיתי, הדין שלא יחזיר את השטר לא לזה ולא לזה. משום החשש שמא כתב בעל השדה את השטר, אבל הוא לא מסר אותו בפועל, כך שהשני לא זכה בקרקע. ולאחר מכן, חזר וכתב בעל הקרקע שטר עבור אדם אחר, ומסר לו בפועל את השטר, והאדם השני זכה בו. ובא עכשיו, בעל הקרקע לחזור בו מהנתינה לשני, והוא רוצה לתת את הקרקע לראשון. אז הוא חפץ שימסרו את השטר הזה לראשון, כי נמצא זמן שטר של זה קודם לשטרו של השני, ואז הוא יכול להוציא ממנו את הקרקע בדין. עד לכאן הסבר הברייתא, ויש סתירה מהברייתא לדיוק שדייקנו מהמשנה. עונה על כך אמר רבי אבא בר ממל לא קשיא. הפכנו דף, הב בריא והבשכיב מרע. בברייתא מדובר במתנת בריא, ובמשנתנו מדובר במתנת שכיב מרע. ומרחיבה הגמרא, מתנית אינדקטני. מה שדייקנו מלשון המשנה, האמרתנו שנותנים מדובר בשכיב מרע, דבר מהדרו, שיש לו את היכולת לחזור ממתנתו, שהרי נתינת המתנה לתוקף היא רק לאחר שהוא מת. כך שאם הוא כתב שני שטרות, השני זוכה במתנה, שהרי עצם זה שהוא כתב את השטר השני, מעיד על כך שהוא חזר בו מהנתינה לראשון. דאמרינן, מה איכא למימר? אז אנחנו אומרים, איזה חשש יש, במידה ונחזיר את השטר, על פי הנחיית השכיב מרע שאומר, תנו אותו לבעל השטר. דילמה, כתבה מעיקר להאי, אולי הוא כתב מראש את השטר לאדם הזה, והמליך, ונמלך בעצמו, ולא יאהבני עליו, ולא נתן לו אותו בפועל. והדר, ולאחר מכן, כתבה לאיני שחרינה, כתב שטר עבור אדם אחר, איני עלי ונתן לו אותו בפועל, האשתא, אז עכשיו שהוא אומר תנו, הרי כהדר בימי האודיה עלי הרי הוא חוזר בו, מהאדם השני שהוא נתן לו את השטר, וזה זכותו. שהרי היא במתנת בריא, אבל אם הוא נתן לאדם השני את השטר כמתנה של אדם בריא, ולא כדי תקי, דהיינו, כמתנה של אדם גוסס, הרי ליט לפסידה האדם השני לא יפסיד מכך שנחזיר את השטר לאדם הראשון, מפני דקי נף תרתי, כאשר הם יבואו לדיון בפני בית הדין, ויוציאו שניהם את השטרות שלהם, בתרייתא זכי, השני הוא זה שיזכה, דהא הדר במקמייתא. שהרי השטר המאוחר מעיד על כך שהשכיב מרע חזר בו מהנתינה הראשונה, ויהי הוא נתן לשני את השטר במתנת שכיב מרע, נמי יאהבני עלי, גם ניתן להחזיר את השטר לראשון. מפני שגם במקרה כזה, לט בפסיידה לשני, מפני דה בת זכי, שהרי הוא זה שיזכה בשדה, דקה הדר במקמייתא. שהרי נתינת השטר לשני, למרות שזה במתנת שכיב מרע, מעידה על כך שהשכיב מרע חזר בו מהנתינה לראשון. עד לכאן הסבר המשנה, לעומת זאת, כי קטני בברייתא. מה שכתוב בברייתא, שאף על פי ששניהם מודים, לא יחזיר לא לזה ולא לזה. שם מדובר בברי שנתן את השטר. דלאו בר מיהדר שהוא אינו יכול לחזור בו ממתנתו. דאמרינן שהסיבה שאמרה הברייתא שלא יחזיר לא לזה ולא לזה גם במקרה ששניהם מודים, מפני החשש, דילמה אולי כתבה להי מאיקרא. בהתחלה הוא כתב את השטר עבור הראשון, ואמליך ולא יאהב עלי והוא נמלח ולא נתן לו אותו בפועל. והדר כתבה לאיני שחרינה ויהב עלי ולאחר מכן הוא כתב את השטר לאדם השני ונתן לו אותו בפועל. אז מצד הדין, השדה שייכת לשני. והשתר רק עכשיו, כהדר בימי ההוא אהב עלי, הוא רוצה לחזור בו מהשני שהוא נתן לו את השדה, וסבר, מהדר לא מצינא הדר נבי. הרי אני לא יכול לחזור בי מהמתנה שנתתי לשני. אז מה אני אעשה? אימר לאו, אני אומר לבית הדין, דאנה, להי אהבת, שהשטר שנמצא, אני נתתי לראשון, ועל פי זה, וניהדרו ניהלי כתבה, הם יחזירו לו את הכתב של השטר, כי היכי, וכך ייווצר המצב, דכי מפיק היקטבה דקדים זכה ביהו. שכאשר הראשון יוציא את השטר הזה בפני בית הדין, הרי התאריך בו מוקדם מאשר השטר של השני, והוא יזכה בשדה. אלא משום החשש למציאות כזו, אמרינן לי, אומרים אנחנו בית הדין, לכותב השטר, אהנן היקטבה לא יאבינן לי להי. אנחנו לא נותנים חזרה את השטר שנמצא לראשון, דילמה, כי אולי, מכתב כתבת את השטר הזה? אבל מי אהב לא יאהבתני עליה. אבל בפועל לא נתת לו אותו, ואהבת לאיני שחרינה, ונתת בפועל שטר לאדם אחר על השדה. וכהדרת בי, ועכשיו חזרת בך. אז אם כי כדבריך, אי לא יאהבת את השדה הזה לאיני שחרינה, לא נתת את השדה לאדם אחר, לאחר שכתבת את השטר הראשון. וכבית דתית ולהי, ואתה מעוניין עכשיו לתת את השדה הזה לאדם הראשון, כתיב להשתה כתבה אחרינא. אז תכתוב לו עכשיו כתב שטר אחר, ויהב אני עלי ותיתן לו. כך שגם דאי אהבת לאיני שחרינה לית בפסיידה. כי אם כן נתת את השדה לאדם אחר, אין חשש שהוא יפסיד מפני דקדם זכי. שהרי השטר שזמנו מוקדם יותר, הוא זה שיזכה בשדה. עד לכאן תשובתו של רבי אבא בר ממל, וניתן להרגיש שהלשון קצת קשה, והרמב"ן במקום כותב, שהלשון שלפנינו זה פירוש שהעתיקו מהנוסחאות של הגאון מר יהודאי. והכוונה לרב יהודאי בן נחמן גאון, שהיה ראש ישיבת סורה, אחד מחשובי הגאונים, הוא היה סגי נאור, הוא היה מחכמי ישיבת פומפדיטה, אבל ראש הגולדה, אז שלמה בן חסדי, העבירו לישיבת סורה, מפני שלא נמצא בה מופלג בחוכמה כמותו. ומסתבר שמסיבה זו כותב עליו הרבנו תם, שכתב רבי יהודאי שהיה ראש לשתי ישיבות. תלמיד תלמידו של רב יהודאי, רב פרקוי בן בבוי, מתארו כגדול בקדושה ובטהרה, בחסידות ובענווה. הוא היה הגאון הראשון שהחל בחיבור קובצי הלכה לאחר חתימת התלמוד הבבלי. ועל פי חלק מן החוקרים, הוא זה שכתב את הספר הלכות פסוקות, המסודר על פי נושאים העוקבים על פי רוב, אחר סדר המסכתות של התלמוד הבבלי. ספר זה עוסק בהלכות שנוהגות לאחר החורבן בחוצה לארץ, ולספר זה חורבו תקצירים רבים. בעקבות חיבור זה גם הלך הרב שמעון קיירה כשחיבר את הספר הלכות גדולות. רב יהודה הילחם בחריפות למען השלטת התלמוד הבבלי כסמכות הלכתית יחידה בעם ישראל. הוא נתקל בהתנגדות קשה של בני ארץ ישראל, שהסתמכו על פסיקת התלמוד הירושלמי ומנהגיהם הקדומים. הוא קבע כי רבים ממנהגיהם הם מנהגי שמד, זאת אומרת שהם התקבלו בזמנים קשים בהם לא ביטוי לתפיסתו זו אנו מוצאים באיגרתו של פרקון בין באבוי תלמיד תלמידו. לעומת טענת רב יהודה יסברו בני ארץ ישראל כי מנהג אבותיהם בידיהם כפי התלמוד הירושלמי ולכן מנהגם עדיף מאשר הנפסק בתלמוד הבבלי. מתלמידיו היה ראש הגולה רב נטוראי בן חכיני שנסע לספרד ולאפריקה הצפונית ולימד שם ברבים את תורת בבל וכנראה שהוא הפיץ שם לראשונה את התלמוד הבבלי. על פי הריטווה וכן הרמב"ן שקראנו במסכת בבא מציע, הוכנסו מספר מימרות של רב יהודה הגאון לגמרא עצמה. מה תקיפלה מקשה רב זביעיד על תירוצו של רבי אבא בר ממל, והאה אידי ואידי די תקאות קטני. הרי גם במשנתנו וגם בברייתא מופיעה המילה די תקאות, ומשמעותה שמדובר במתנת שכיב מרע, אז אתה לא יכול להעמיד את הברייתא שמדובר במתנת בריא. אלא אמר רב זביעיד, הא והא, גם בברייתא וגם במשנתנו מדובר בשכיב מרע, ולא קשיא, ואין סתירה ביניהם, הבי והבברי. במשנה מדובר בשכיב מרע עצמו, ובברייתא מדובר בבן שלו, ומרחיבה הגמרא. דייקנו שבמתניתין, במידה דקאמר תנו נותנים, מדובר בדידי, בשכיב מרע עצמו, דבר מיהדר הוא, שיש לו יכולת לחזור מהמתנה שהוא נתן, ואין חשש שיגרם הפסד אם נשמע לו וניתן את השטר. דאמרינן, אינא מיהבה לאיני שחרינא, גם אם לאחר שהוא כתב את המתנה לראשון, הוא חזר בו ונתן את השדה במתנה לשני, לית בפסיידא, אין הפסד לשני במידה ונחזיר את השדה לראשון, שהרי דקמא ובתרא, בתרא זכי, דהא הדר בי מיקמא. כאשר בית הדין יראו את השטר של הראשון ואת השטר של השני, הם יעניקו את השדה לשני, שהרי השטר השני מעיד על כך שהשכיב מרע חזר בו מהנתינה הראשונה, וזו זכותו. לעומת זאת, כי קטני, מה ששנינו בברייתא, שאף על פי ששניהם מודיעים, לא יחזיר את השטר לא לזה ולא לזה, שם מדובר בברי, בבנו של השכיב מרע. והסיבה שלא נחזיר, דאמרינן, דילמה, אולי, כתב אבוה את השטר להי, לאדם הראשון, ואימלך, והתחרט, ולא יאה ונעלה, ולא נתן לו אותו בפועל. ובתר אבוה, ורק לאחר שנפטר אביו, כתב איהו, הבן עצמו כתב, שטר מתנה לאיני שכרינה לאדם אחר ויהב ליה ונתן לו את השדה והרי זה מתנת בריא כך שהוא לא יכול לחזור בו והשתה אבל עכשיו כהדר בימי ההוא הוא מתחרט ורוצה לחזור בו מהמתנה שהוא נתן לשני וסבר הבן הרי מי הדר לא מצינה הדר נביא אני לא יכול לחזור בי מהמתנה שנתתי אבל יש לי רעיון אימר להוא אני אומר לבית הדין דאבא יהב עלי להי שהשטר שהם מצאו, זה השטר שאבא נתן לראשון במתנה, ונתבו ל"כתבי", והם יחזירו לראשון את הכתב, ועל ידי כך, ונזל ונפיק מיני דהוא זכי. ילך הראשון, ויוציא את השדה מהשני, שהרי הוא יזכה בשדה, כי התאריך בשטר הראשון הוא לפני התאריך של השטר השני, ואז, ונפלוג בעדי, אני אחלוק איתו בשדה. הילקח, ומשום החשש הזה, אמרינן לי, אנחנו בית הדין, אומרים לבן. אנן, היי כתבה, לא יאהבינן להי. אנחנו לא נותנים חזרה את השטר לאדם הראשון. דה דילמה, כי אולי, מי כתב קת ויבואה, אבל מי אהב לא יאהב עליה. אולי אבא שלך אמנם כתב את זה, אבל אולי הוא לא נתן לו בפועל. ויהבתי את לאי נשחרינה, ולאחר שאבא שלך נפטר, אתה נתת את השדה במתנה לאיש אחר, ועכשיו וכהדרת בי אתה חוזר בך ממה שנתת. אלא, אי כושתקא אמרת, אם אתה דובר אמת. דאהב ליבוך, שאבא שלך אכן נתן לראשון את הקרקע, זיל את האשתה, אז תלך אתה עכשיו, כתיב לשטר האחרינה, ותכתוב שטר אחר מחדש לאדם הראשון. כך דאי נמי, שגם אם לא יאהב עלי ליבואה, וכתבתי את לאיני אחרינה, שאם אבא שלך לא כתב לו שטר, ואתה כן נתת את השדה במתנה לאיש אחר אחר כך, לית בפסדה לא ייגרם לשני הפסד מזה שתיתן עכשיו שטר לאדם הראשון, שהרי דקמא ובתרא קמא זכי. אם יבואו שניהם לפני בית הדין, השטר הקודם, שהוא בעצם השטר של השני, הוא זה שיזכה בשדה. עד לכאן דף י"ט.